שמי מנואלה קונסוני, אני מראיינת את דורה כהן על מלך, שהרעיון מתקיים בבת ים, בישראל ובעברית. בבת ים, רחוב, את לא שמת על רחוב? לא. מה זה כתוב? דורה, אנחנו עם שבתאי בקיבוץ. מה, איך היה לחיות בקיבוץ, את ההרגשה הזאת של להיות פה במחנה ריכוז? איך היו היחסים? היחסים, קודם כל, שנתנו לי חדר, עם ארבע בחורים ובעלי ראשון, כי לא היה אז אשדות יעקב כל כך עשיר. ושנית כל, אני לא יכולתי לשמוע את הפעמון בבוקר, היה לי מאוד קשה. הייתי אומרת, עוד הפעם, את מתרושית את זה, פה הבאת אותי, שאני אשמע את זה. וכל הזמן הייתי גם עם כאבים, כל הזמן היו לי כאבים, והייתי חולה. כי עוד מהים הייתי לא בסדר. אז אומר, מה לעשות? פה הביאו אותנו, ופה אנחנו נחיה. אמרתי לו, אני לא אחיה פה. אני לא אחיה פה, זה אחרי חודש. אז אמרתי, אתה יודע מה? אני אלך לזהו. אנחנו אומרים, אל גרנדה מהקיבוץ. למזכיר הקיבוץ, ואני אדבר איתו. הלכתי, דיברתי איתו, עברית לא ידעתי, דיברתי איתו בגרמנית. גרמנית, יידיש, ככה. אמרתי, אני לא יכולה להיות פה, אני מצטערת מאוד, אני רוצה לרדת לתל אביב. לא יודע, תל אביב, רוצה ללכת. לא, חבל, בעלך הוא עובד, הוא בחור טוב, הוא עובד קשה, הוא עובד טוב. אמרתי, אני לא רוצה לעבוד פה, להיות פה. ולא נתנו לי גם עבודה. אז המצב בסדר, אבל אין לי כסף, נתנו לי כסף ובגדים אחרים. וירדתי, אמרתי לך שפתאום ירדתי, איפה? ברחוב הקישון בתל אביב. ירדתי שמה, התחלתי לדבר, פתאום אומר מישהו, אני התחלתי גרמנית לדבר, ואומרים, תגידי את מיוון? אמרתי, סי, סוס בסלוניק, סי. זאת מואבה ונידה, סי. אז קונוסיס הפולנה, האנה, סי. ופה דזיבר הסוכזה, פרדונה, סי. יופי. הוא הביא אותי בבית של השכנה, של האחות של השכנה שלי, והם נורא סמכו שאני חזרתי, את יודעת, מהמחנות אחרי ששמעו, והתחילו לבוא, את יודעת, יוונים, נשים זקנות, להביא תמונות, אם את ראית את זה וראיתי את זה, אמרתי, אני לא יודעת מה שאני ראיתי ולא רוצה להגיד מה שאני ראיתי. כי מספיק לי רע, לא רוצה שיהיה לכם גם רע. תעזבו אותי, אני ראיתי. בסדר, אז אחר כך, מה עושים? אמרו, יש לך פה דודה. דודה? כן. הביאו אותי אצל הדודה. והדודה אומרת, לא, את תישארי אצלנו. מה זה, אבל אני לא לבד, יש לי חבר. חבר שזה בעל, כמו בעל, אמרתי. כי לא היה לי אמא ואבא שיגידו לי לא ללכת איתו לשכב. אמרתי, הוא היה כמו בעל. אז ככה, אז אומרת, בסדר, יופי. אז בוא נביא גם את החבר שלה. נסענו לה זאת יעקב, ולקחתי אותו. והבאתי אותו בבית של הדודה הזאת. ובאשדות יעקב לא רצו, אמרו, אנחנו נקנה לך בית בתל אביב. ניתן לך פרנסה, ניתן לך מזונות. לא רציתי שום דבר, רציתי שיתנו רק את בעלי. מצאתי מקום לישון, אמרתי, מצאתי משפחה, אבל זה לא היה משפחה, זה קרובים רחוקים מאוד. זה מירושלים גם. אז אני נשארתי שמה, ושמה אמרו, יא מסכנה, כן, צריכים עכשיו, זה לא מספיק שהם יושנים ביחד, אבל בלי קידושים, זה לא בא בחשבון בישראל. אז עשו לי שיהיה לי חתונה, עשו לי חתונה, הנה, מפה, ממך לקחו, ממנה לקחו, ממנו לקחו את החליפה, וככה התחתנו. עכשיו עבודה, מה נאכל, מה נתפרנס? חיפשו לו גם עבודה בדובק. אז אמרתי, גם אני רוצה לעבוד. אז גם אני עבדתי. עבדתי חודש ימים, לא הרבה.
לא יכולתי לעבוד, היה לי מאוד קשה. אז ככה המשכנו לחיות. אחר כך הסברתי לו מלפני זה, אמרתי, אתה יודע שאני הייתי בבלוק עשר, ומה שעשו בבלוק עשר. אני לא רוצה לדעת, לא רוצה לשמוע מזה. לא אמרתי, אתה יודע מה? אם לא אתה, לא חשוב שאני עברתי איתך כל כך הרבה זמן, שכבנו, אמרתי, לא, לא מעניין אותי. אבל שתדע שלא יהיה לי ילדים. לא יהיו לי ילדים ככה. מה שעשו לי זה שלא יהיו לי ילדים. יש לנו זמן לחשוב על זה. בוא עכשיו נהיה אנחנו בסדר, אחר כך נשב, נחשוב על ילדים. אמרתי, אם אתה מסכים, אם לא אתה, אני יכולה לחפש עוד מישהו, חבר, או לחיות ככה, איך זה לא יהיה, מה? העיקר אני יצאתי מהמחנות, אמרתי, ואני גם חולה, שתדע, שלא תתלונן, כל יום את חולה, כל יום את חולה, כן, כל יום אני הייתי חולה, כל יום. וזהו הסיפור שלי. דור, איך היו החיים עם... שבתאים. אין היום חיים כאלו, אין בעל ואישה ככה. אין, לא קיים, בשום מקום בעולם. את יודעת, פה הוא יושב ופה אני יושבת. מסתכלים טלוויזיה, אני קורא לו, הוא לא היה קורא, כי אני למדתי בקיבוץ בחודש ימים. אני קורא לו, לוקחת עיתון, הוא היה מביא לי עיתון, ואני קורא לו. הכל, חיינו מאוד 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 טוב ביחד. אבל לא עם הרבה כסף, כי גרנו בחדר מאוד קטן. אז פרץ מלחמה פה. לקחו אותו בצבא, והוא היה בגוש עציון. ומגוש עציון, אז לקחו אותו ברבת עמון. הוא היה בשבי. כמה זמן הוא היה בשבי? בערך 11 חודש, משהו כזה, 10 חודש, לא זוכר. הוא היה עם אברהם תמיר, לא יודעת אם שמעת, אברהם תמיר, הוא היה, כן, אברשקה. וכל פעם היינו הולכים לצלב האדום. אמרתי, לא מספיק שהבן אדם הזה גם הוא סבל במחנות, וגם אני סבלתי, ועכשיו גם אני לבד. אמרתי, מה יהיה? והייתי לבד. אז הייתי חייבת להתחבר עם שכנה. היו לה ילדים. והיא ילדה, והיינו ביחד עם חברות. אז הלכנו לעשות פלישה. כן, הלכתי לעשות פלישה, ופלשתי באיזה גג למעלה. וככה עברנו עד שחזרתי לבית שלי, ולא היה לי כלום. היה לי רק מכנסיים שלו ורדיו. אז את הרדיו במכנסיים הייתי סוחבת בכל מקום, כמו מפגרת. אז שחזר, ברוך השם, היה טוב מאוד איתו. מאוד. הפעם הוא לא אמר לי על ילדים, כלום. רק מה, את יודעת, אי אפשר. הוא היה רואה ילד, אז לוקח אותו, ומחבק אותו, ומנשק אותו, והכל. ואני הייתי תוכה בחדר השני, בזה השני. כי אמרתי, מסכן. הוא הבאת כל כך הרבה משפחה, למה ש... אבל גם אני מסכנה. גם אני מסכנה, אם את לא מאמינה. אז יש לי גם תמונה עם כמה ילדים. הנה, אפילו עכשיו פה, שאני גרה עם הילדה הזאת, התינוקת. היא לא יכלה להביא ילדים, אז שהיא הביאה עם הפריה. אז ברוך השם, מהיומיים הראשונים אמרתי שהיא בהריון, והיא הייתה כן בהריון. אז עכשיו היא נורא גם איתי הילדה, אז ככה. יש לי קצת סיפוק, אבל אני לבד, אני לבד. מה קרה לשבתאי? לשבתאי? הוא היה חולה. אני גם הייתי חולה, הייתי פעמיים, שלושה פעמים בבית חולים, כשעשו לי את הניתוח. היה לי פלטה והבורק נכנס לתוך הבשת, והיה חונק אותי.
קמתי בלילה, אין לי אוויר, אין לי אוויר, אני הולכת למות, מה אני עושה? צלצלת לקרובה שלא אומרת, הולכתי ישר לרופא. אז אני לא יכולה, אני הולכת למות. הלכתי לרופא, הרופא אומר, צילום. הוא עושה לי צילום, אומר, ישר לבית חולים, לאיכלוב. הלכתי לאיכלוב, ישר לניתוח. אז פרופסור וגנינו אומר, איך זה קורה אצלה? איך זה קרה אצלה? לא יכול להיות. זה אחד במיליון לא קורה. זה אחד במיליון. אמרתי, זהו. מה לעשות? דורה. אחר כך הוא היה חולה. פתאום אין לו תאבון לאכול. טוב, מה אני אעשה? אני אעשה לך, זה אני אעשה? לא. אני לא הולך לקניות. הוא היה עושה קניות. כי אני היה לי קשה. אז הוא אומר, את יודעת, אני לא אעשה קניות, תעשייה. הוא יושב, אני לא הולך לעבודה, אני לא יכול. טוב, מה יש לך? בוא נלך לרופא. לא, לא צריך רופא. אז הלכתי לרופא והסברתי לו. אז הוא אומר, תביא אותו, אני לא יכולה לבדוק אותך במקומו. הוא בדק אותו והוא שואל אותו, את קמה בלילה הרבה פעמים לעשות פיפי? הוא שואל אותו. הוא אומר, לא. אז אמרתי, למה אתה אומר את זה? תגיד שכן. אז היה בהתחלה בהרמונית, אנחנו אומרים. אחר כך הוא היה גרורות ברגליים, וככה היה החיים שלי. אז הוא אומר, בית, בית, הוא לא יוכל לעלות מדרגות. אז הקרובים שלו, קרובה שלו, חיפש בית ומצא את הבית הזה. אני בבית חולים איתו, והם סידרו את הכל. אני לא יודעת משום דבר, רק אני הייתי נותנת כסף. זהו, עד שהיה פה. מתי הוא נפטר? ב-17 באוקטובר. ולפני כמה זמן? 93. ואני גם ב-93 עברתי ניתוח, ואמרו, זה בגלל שאת עברת ניתוח, הוא היה מעשן הרבה. הוא ישן באותו היום של הניתוח הראשונה, שזה מאוד קשה, ולא יודעים אם אני אצא מזה, כי זה חוד השדרה, אז לא יודעים מה יהיה ממנה. וזה אמרו שבגללי שהוא ישן הרבה סיגריות, אבל לא, זה ממלחמת המפרץ, הוא כבר לא היה בסדר. דורה, מה המסר שאת רוצה להשאיר לעולם? מה התיעוד שלך לעולם, כן. אני רוצה להשאיר לעולם שלא ישכחו את אלו מהשואה. תמיד שיגידו לזכור ולא לשכוח על מה שעשו ועל מה שהיה שם. לא שהיום הרבה מזלזלים, ואני מאוד מפחדת אם ייכנס הזה מצרפת, שופן, איך קוראים לו, אז שלא יהיה לנו או מלחמות מפה. אני מאוד מפחדת ממלחמות. מספיק ראיתי מלחמות. אני לא רוצה לראות מלחמות יותר. ואני רוצה שיהיה שלום לנו. קצת שלום לא מגיע לנו. מספיק, אבל אני יודעת ממתי שנולדתי כל מלחמה. רק כל מלחמה ממתי שנולדתי. אם זה המלחמה ביוון, אם זה היה עם הגרמנים, אם זה היה עם האיטלקים, אם זה היה הכל, אני לא יודעת, גם פה. ועוד שהוא יהיה בשבי, זה לא בא בחשבון. שהוא יהיה בשבי, זהו כל הסיפור שלי. יש הרבה מה לספר, אבל הרבה מאוד זה לא מספיק, לא 5 קסטות ולא 25 קסטות. מה אני אספר קודם? על המשפחה, על ההורים, שאני הולכת לשואה ביום השואה. זה הורג אותי, זה הורג אותי. אני לא יכולה, זה הורג אותי. אני זוכרת איך שאמא אמרה, תשים את המטפחת על הראש, תיקח את ג'קיטו. ואיך שהוא זורק אותו, ככה, איזה חוצפה זה. איך הם יכולים דבר כזה? לקחת בן אדם חי, לזרוק אותו ככה? מה זה? זה ברבריות.
והיום אנחנו קונים דברים ממנו ולוקחים כסף. אבל מה לעשות? אין לנו ברירה. כי מי יפרנס אותי? אין מי שיפרנס. דור, אני מאוד רוצה להודות לך על הפעילות שלך. באמת, תודה רבה. תודה רבה. אבא שלי קוראים לו ארון אלמלך, בן יוסף ואסתר. אמא שלי קוראים לה ג'ויה אלמלך תורס, בת אסתר ודוד. שיהיו בגן עדר, אבל לא גן עדר אין. אני שמי כהן דורה אלמלך מהבית. התמונה הזאת זה אני בת 16, מצאתי אצל חברה שלי יווניה נוצריה בסלוניקי. זה בעלי, קוראים לו כהן שבתאי, בן יוסף ופלורה, ואני כהן דורה, בת ג'ויה ואהרון. התפתנתי איתו ב-16 בפברואר. שיהיה בגן עדר. אני עם כהן שבתאי, שיצאנו ממחנה ריכוז, מברגן בלזן, מאושוויץ, ברגנאו, כל המקומות, אז היינו ברחוב הולכים, מישהו נותן לנו את התמונה, אמרנו אין לנו כסף, יש לנו מספר, אז קחו את זה במתנה. צילמו בברוקסל. זה בעלי שבתאי, שהוא נפל בשבי מגוש עציון. מגוש עציון, והוא היה שם בערך עשרה חודשים, 11 חודש. איפה היה? ברבת המון, וזהו, ומפרק, משהו כזה. הוא סיפר לי, אני לא זוכרת. מפרק. זו אני, קוראים לי כהן דורה. בתמונה הזו הצטלמתי כי רציתי לשלוח את זה לבעלי, אבל לא הספקתי. תמונות אחרות שלחתי. מכתבים. איזה מכתבים מהצלב האדום? זה בעלי שבתאי כהן, שהיינו באיזה אירוע והצטלמנו ביחד. אז אחרי המוות שלו, אז הוצאתי איזו תמונה בגדול. כן, שיהיה בגן עדר. בעלי כהן שבתאי, שיהיה בגן עדר, כי הוא סבל הרבה. שיהיה בגן עדן, קורסון מיר. די.